לא נעים לדבר על זה, אבל טבע האדם לקנות. מאז שהיינו ילדים אנחנו קנאים. למה יש לו צעצוע כזה? למה יש לו ככה? למה זה קיבל ככה? למה זה הלך לככה? מה, הוא נסע לטיול? יצא גם טיול. אנחנו כאלה. אנחנו גם רוצים. מה שיש לחבר, אני רוצה גם. איך אני יכול לחיות חיים של עשיר השמח בחלקו? תגידו את האמת, זה לא מגרה אתכם להיות אנשים עשירים ושמחים בחלקם. אותי זה מגרה. אני רוצה להסתכל על האישה שלי ולהרגיש שהאישה הכי יפה בעולם. אני רוצה להסתכל על הבנות שלי ולראות שהן בנות הכי מוכשרות בעולם. אני רוצה להסתכל על עצמי במראה, יש לי חבר. איך אני אוהב אותו? יש לו ביטחון עצמי מקסימום. מקסימום, אני לא צוחק, באמת. הוא גם רב נותן שיעורים. אני נכנס אותו למעלית. יש מראה במעלית. הוא מסדר, יש לו 3 שערות, 4 שערות שנשארו לו פה. הוא מסדר אותם ככה. ואומר למראה, ברואי עולם, שיחקת אותה. הוא פשוט אוהב את עצמו, אבל במקסימום האפשרי. אני נכנס לחדר, אני שומע אותו בטלפון, שומע שיעורים. פתאום, אני מסתכל, הוא שומע את עצמו. אני אומר לו, מה אתה עושה, אחי? כאילו, אתה יודע מה, זה משהו שאתה מכרת. הוא אומר לו, אני מתחזק מהשיעורים האלה. הוא שומע את עצמו, הוא אוהב לשמוע את עצמו, והוא, אתה יודע מה, לפעמים הוא משק לעצמו את היד, הוא אומר, בונה, זה היה הרצאה מדהימה. ותאמינו לי, תאמינו לי, ככה כולם צריכים להיות. להרגיש מקסימום הכי אף על עצמך, הכי יקר שלי, לא בגאווה, לא באגו, אחי.